שלום וערב טוב, אני פה עם דניאל אוגסי, סגן ראש המועצה, ממלא תפקיד במקום, חבר מועצה, והחלטתי לעשות פודקאסט, כמה פודקאסט עם אנשים מיוחדים, ואני חושב שאתה בן אדם מיוחד, דני. וקודם כל אני רוצה להגיד לך תודה שבאת, זה דבר ראשון. אם אפשר... כן, ואני אתחיל את הפודקאסט, את השאלות שלי. אז השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך זה, למה בכלל נכנסת לפוליטיקה? למה לך את הכאבי ראש האלה, תגיד לי? וואו, קודם כל את הפוליטיקה התחלתי מגיל צעיר. בתיכון, כשהתחלתי להיות, הקמתי תנועת הנוער בית"ר. ונכנסתי שם, כן, בית"ר. תנועת נוער... לא מכיר, זה לא השנתון שלי. אז עד עכשיו, בית"ר זו תנועת נוער שהיא מזוהה עם הימין, עם הליכוד, ושם קיבלתי את כל התחזית העתידית שלי, שאני רוצה להיות בפוליטיקה, לבוא, להשפיע ולהוביל ולשנות דברים. בגיל צעיר גם, אתה יודע, הייתי מנהיג גם בבית הספר, בבית"ר, גם בצבא, ואחרי הצבא אמרתי, זהו, אני מתחיל את המסלול הפוליטי שלי. תנועת הנוער נתנה לי דחיפה, הוצאתי גרעין נחל מירוחם פעם גם. כל אדם... מה זה גרעין נחל? זה גם תנועת נוער? לא, גרעין נחל. אתה מוציא מתוך תנועת הנוער, לכל תנועת נוער יש לה קבוצה של אנשים שרוצים, זאת אומרת, לעשות שנת שירות ולהתגייס לנחל. אז בבית"ר הוצאנו גרעין של 5 חבר'ה מירוחם, שהתגייסו והפכו להיות גרעין מטעם בית"ר מירוחם. וזה הישג. שם גיליתי שאני מתחיל במסלול הפוליטי שלי. זהו. תשמע, זה כאבי ראש. גם אני תקן אותי מצאת, אתה לא מקבל את זה כסף אפילו. כן, אגב, קודם כל, אני יכול לקבל... גם בטח מציקים לך עם שאלות ברחוב, זה אני ראיתי גם. אני אגיד לך משהו. האג'נדה שלי ברורה, בדבר אחד. אני מתמקד בנושא הזה של קודם כל, של צעירים. זה המוטו שלי, זה האג'נדה שלי כל החיים. לדאוג לצעירים. צעירים, לחיילים, לעשות שירות משמעותי בצה"ל וללוות אותם, וזה עבודה סיזיפית. לא כל חייל שמתגייס ורוצה להגיע למה שהוא רוצה, מקבל. כן. אז צריך ללוות אותו, ואני חושב שאחוז המתגייסים בירוחם הוא אחוז מאוד גבוה, הודות לפרויקט שאני מוביל, זה השנה 15. בנחישות, בהקרבה, אנחנו משקיעים את הנושא הזה של חיילי ירוחם ביד רמה. אנחנו גם יש לנו שט"פים עם חטיבות חי"ר, וזה בהחלט פרויקט מבורך. אגב, אחוז המתגייסים בירוחם הוא גבוה מאוד, מאוד גבוה, כמעט 90%. וואו. 10% נשירה. אתה יודע שבארץ זה 50% בערך. בירוחם גבוה מאוד, 0 נפקדים והריקים הודות לפרויקט שלנו, שוב פעם. וזהו, אני גם מתעסק בנושא הזה של יצירת מקומות עבודה, כל אחד שפונה למקורות חיים, צריך לחפש לו, אם זה בתעשייה אווירית, אם זה בקמ"ג, אם זה בכי"ל. הרבה כאבי ראש. כן, איפה שאתה מכיר ולמה לא. ונושא זה גם של דיור, בר השגה, עמידר, תעודות זכאות, צריך לנסוע איתם לעמידר ולהיות איתם וללוות אותם. הנושא הזה של דיור ועמידר מאוד מאוד חשוב לי. זה גם הרבה זמן. מאוד חשוב לי, ואני גם מתעסק עם זה, אני מתעסק גם עם הנושא הזה גם של תרבות, כל אירוע תרבות, אנחנו ביחד עם, כמובן, מתנ"ס, ראשת העיר, שהיא נותנת את כל התקציבים, ולא חוסכת כלום, ואנחנו מביאים כאן אומנים ברמה הגבוהה, והתרבות כאן בירוחם, באמת, לא מביישת. כן, אנחנו מכינים את כל האירועים בצורה מקצועית, מסודרת, אירועי הקיץ, אירועי פורים, חנוכה, פסטיבל הפיוט, שנה באמת מגוונת לכלל האוכלוסיות. טוב, תודה. כן, אני גם רוצה להגיד עוד נקודה קטנטנה, אני מתעסק גם בנושא הזה של משפחות מעוטי יכולת בחגים. בראש השנה. זו, אני זוכר גם שאמרת לי פעם אחת שאתה נתת עליה חד-הוריות. חבילות ותווים, ויש לי את הרשימה הזאת קבועה לאנשים ולמשפחות האלה, שאני יודע שבאמת חסר להם, הם מקבלים חבילה עשירה לחג,
ולמשפחות האלה, כמובן גם מהרווחה אני גם לוקח משפחות שצריך, אם צריך אז אני נותן להם כל חג, מחלק, זה, קודם כל זה מצווה, זה משהו שנותן לי גם סיפוק אישי מעבר זה כבר לא פוליטיקה, בוא, זה כבר... יפה. זה בגדול, זה... תודה על התשובה. שאלה מספר 2. אתה חבר מועצה ותיק יחסית, תקן אותי אם אני טועה. נראה לי אתה הכי ותיק על השולחן שם במליאה, נכון? כן. אז אני רוצה לשאול אותך בתור חבר מועצה ותיק. אתה רואה שגיאות שחברי מועצה חדשים עושים, חסרי ניסיון, אלה שרק עכשיו, כאילו זה, כי אתה כבר, אתה הכי ותיק שם. אני שואל אותך, אתה רואה היום חבר מועצה חדש, אתה רואה את החוסר ניסיון שלו, איפה זה בא לידי ביטוי? אבל זה ככה, זה גם אני פעם שהגעתי, בפעם הראשונה שלי, לשולחן המליאות, אתה בא בלי ניסיון, אתה לומד. כן, אבל אתה רואה שגיאות שלהם, בגלל שהם חדשים? אתה צריך ללמוד את כל הדברים האלה, מה זה ועדות, מה זה ועדת הנחות, מה זה ועדת בניין ערים, מה זה ועדת מלגות, מה זה הנושא הזה של לקרוא תקציב, לבנות אותו, להכיר אותו, להבין אותו, וצריך ללמוד כל הדברים האלה. עם הזמן אתה כבר נהיה יותר משופשף, יותר מבין, יותר מקצועי, יותר מעורב. צריך ללמוד את הדברים האלה. אני חושב שאפשר הרבה ללמוד ממך, כי אתה הכי ותיק שם. כן, אז תראה, יש גם... אין חכם כבעל ניסיון. יש עוד חברי מועצה שהם ותיקים, וגם להם ניסיון, אבל כן, אני הכי ותיק אומנם, כן. אבל כן. אז אתה לא רואה הרבה שניות. אתה ניסיון, אתה לומד, בוא, עם הניסיון אתה גם לומד ומכיר ומבין, וזהו, ברוך השם, אנחנו מכירים את כל ה... תגיד, אני רציתי לשאול אותך, אתה לא מגיע ממפלגה חזקה כמו הליכוד, או... אמנם העבודה, אבל זה גם לא בדיוק מדויק. אני רוצה להגיד לך משהו. נו. בוא נגיד את זה ככה, אמיתי. כן. אני בית"רי. אני איש ציוני. שזה ליכודניק. ליכודניק. כן. ברמה חברה, אני הקמתי תנועת נוער, בוא. יש אנשים שצועקים היום, בי, תשאל אותם מה זה בית"ר ומה זה, מי זה ז'בוטינסקי ומה זה הדר הבית"רי, הם לא יודעים. בשבילי בית"ר זה בית"ר ירושלים. לא, אז אני אגיד לך בית"ר ירושלים. כן. אבל היסודות והתורה עצמה של הליכוד היא מורכבת, ויש לה משמעות. אני קודם כל גדלתי על ערכים ימניים, עם הזמן עברתי מפלגת העבודה לא בגלל המצע שלהם והאג'נדה שלהם, ממש לא. כן. בגלל אנשים, אהבתי את פואד, אמיר פרץ לקח אותי לחסותו, עם הזמן התחברתי לה. הוא כבר איננו שם, לא יודע. הוא איננו שם, אני לא יודע איפה. והתחברתי לעוד כמה אנשים, ויותר אהבתי שם את האנשים. אני לא מסכים עם הרבה, כן. זאת אומרת, דברים שהם חושבים, מאמינים, אני לא שם. יותר בגלל אנשים שמאוד כיבדתי, ואני אוהב אותם עד עצם היום הזה, הם גם חברים שלי ברמה האישית, המפלגה גם תמכה בי, אבל אין קשר לאידיאולוגיה. לפעמים אתה הולך למקום בגלל אנשים. כן. לא, השאלה בליכוד זה יותר ערכים, זה יותר, אתה יודע. אתה יותר ליכודניק. יותר, כן, יותר תורה, יסודות. אהבת הארץ, פטריוטיות. כן. שכוייך. אבל השאלה שלי הייתה, זה שאתה לא בא ממפלגה כמו נילי, עם ליכוד שיש לו שם, שזה מותג. בוא, הליכוד זה מותג. כן. השאלה שלי, איך אתה מצליח לשמור על הכוח שלך כבר פעמיים ברציפות עם 2 מנדטים, שזה הישג פעם רביעית אנחנו, פעם רביעית? עכשיו זה קדנציה, כן. רביעית? לא, זה קרה, היית תמיד אחד. לא, הייתי 2. לא, היית 2 עם משה פרץ, נכון. ואז 2 עכשיו עם מיכאל פחימה. היה משהו לפני כן? כן, בפעם ראשונה הבאתי 2, נפל לי המנדט בבוקר, עשו איזה קומבינה שמה, ויתרנו. קומבינה? כן. בפעם הראשונה הבאתי 2 מנדטים. 2 מנדטים. ואתה יודע, כשהם מסיימים את מערכת הבחירות ב2-3 לפנות בוקר, סופרים את הקולות, חותמים פרוטוקול, ועדת הבחירות יוצאת וחזרו, וזהו. אתה מקבל את הפרוטוקול, את התוצאות, אי אפשר לחזור, זהו. חזרו ב6 בבוקר, אחד הסיעות אמרו שיש טעות לסיעת צחי עם 20 קולות, מהסכם עודפים. עם 20 קולות, כאילו יש לך יותר 20 קולות. כן, טעו, באיזה ספירת קלפי וזה. ואז אמרו לי, מנדט שלך נפל. מה? 6 בבוקר נופל מנדט, אחרי שהיה פרוטוקול וחתמו בשבוע ועדת הבחירות, ואתם נכנסתם בחזרה. אני אומר לך, זו הייתה שגיאה, מספר 2 שלי נפל, טל אוחנה נכנסה, לפעם הראשונה שלה, היא לא יודעת, מיכאל נבחר עם מנדט אחד אז. מיכאל ביטון אז. ופואד היושב ראש המפלגה אומר, אנחנו מוציאים צו מניעה 45 ימים, לא תורכב המועצה עד שנספור את הקלפיות. זה ברור, זה מנדט שלי, אני קיבלתי 2 מנדטים, פעם ראשונה.
ואז ראש העיר התקשר אליי, אומר לי, חבל, פעם ראשונה שאני נבחרתי, ואתה, בוא, אתה תקבל את המתנ"ס, את התרבות, זה מאוד חשוב, זה מסעת חיים. כן. בוא, אתה תקבל במחיר של 2 מנדטים, זה לעצור עכשיו את כל היישוב ולהתחיל. אין בעיה. אתה יודע מה, ויתרתי על זה, וקיבלתי את מה שקיבלתי, אבל ההישג שלי היה... הפסדת מנדט. הפסדתי מנדט, כי ויתרתי. אני יודע ש20 קולות האלה נכנסו, ומישהו כן, אבל מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות הרבה מה... ועדת הבחירות שם מעדה, והם יודעים את זה, ועובדה שצריך... באיזה שנה זה? בפעם הראשונה, אני לא זוכר, זה היה לפני 15 שנה. טוב, אז לא היה כל כך פיקוח גדול. אז איך אתה מצליח? תראה, צריך כל 5 שנים, כל הקדנציה לשרת את התושב, ולא משנה מה. לשרת את אותו צעיר, את אותו סטודנט, את אותה אישה, את אותה משפחה, את אותו אחד שיש לו בעיה, סתם דוגמה ברווחה. הוא צריך את המענה, באוזן קשבת, ואותו אחד שיש לה בעיה עם הביוב הזורם ליד הבית, ועם הרים הטלפון. אתה צריך לטפל לה בזה. והרבה לא יודעים שאתה עושה את זה גם. ואותו אחד שיש לה בעיה עם הבן שלה, ולא יודע מה, בכל נושא, אתה צריך, האוזן הקשבת, זה מאוד חשוב. זה מאוד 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 חשוב. וזו דעתי. זה מאוד חשוב. טוב, תודה. אז זה הסוד שלך. זה שאתה מגיע לפעמיים, שזה מרשים. צריך להיות בקשר עם כולם, ולהתחבר לכולם, ולעזור, וגם אם התשובה שלך במשהו שפנו אליך היא לא, או שאתה לא יכול, תחזיר את התשובה. אנשים יעריכו אותך יותר. פוליטיקאים רגילים להתעלם. כשמבקשים בעיה של איזה תושב שהוא מבקש משהו, ולפעמים מתעלם, לא חוזרים. התושב הזה, הוא לא רק זוכר את זה, הוא יותר מתרגז, הנה, שם לו את הכל, נעלם. אפילו לא אומר שלום באירועים. אנשים אוהבים תשומת לב, תחבק אותם, תדבר איתם, תהיה בגובה העיניים. נכון. בגובה העיניים. אתה באמת בגובה העיניים. צניעות, ענווה, זה חלק מהמרקם הזה שנקרא לפוליטיקה. ירוחם ופוליטיקה. במיוחד במקומות האלה. בתל אביב לא צריך להיות בגובה העיניים. רון חולדאי לא צריך, הוא הולך, אבל במקומות האלה, חייב, זה משפחתיות, האווירה כאן יותר, אתה יודע, אישית, משפחתית, זה שונה, שונה משאר המקומות. תגיד, דני, רציתי לשאול אותך שאלה אם כבר הזכרת שאתה עוזר, אני יודע שאתה עוזר הרבה לצעירים. והשאלה שלי, איך יש לך כל כך הרבה קשרים עם הצבא שאתה יכול לעזור פה לכולם? איך אתה מצליח כאילו? תראה, קודם כל היית רב אלוף? היית רמטכ"ל? לא, אני כלום, רק צריך, איך אומרים, זה לא קשרים בדיוק, זה הפעילות השוטפת שאתה עם צה"ל, והאימוץ החטיבות והתוכנית, לנגוע באנשים הנכונים, אז בהחלט אתה מקבל גם את הדלת הפתוחה, גם צריך להציג את הדברים נכון. למה החייל הזה רוצה להגיע לגבעתי, ולחייל הזה רוצה להגיע לגולני? למה החייל הזה לא יקבל עכשיו גיבוש לצנחנים? למה? אבל איך אתה עושה את זה? אני מכיר את המערכת, איך היא עובדת על בוריה, איך אגף כוח אדם עובד בצה"ל, ואיך מיטב עובדים, ואיך הקצינים, ואיך מגישים את כל הנושא הזה של ואתה עושה להם את כל הבירוקרטיה הזאת. תפסים, את כל הבירוקרטיה, וצריך לכוון אותם. יש אנשים שלצערי לא יודעים איך למלא את השאלון העדפות, את המנילה, מה לעשות, צריך לקדם, וזה הדברים. אנשים שגם באים לצו הראשון, ואומרים יאללה בוא נעשה אינטר על כל המבחנים, איך לאכול לאפה בקניון, הקב"א נקבעת שם. הקב"א, הנתונים, אם תלך לקצונה או לא תלך. אין כבר קב"א, אתה יודע. לא, יש כל הנושא של דפ"ר קב"א נמצאים, אבל... קב"א נמצא עדיין? אמרו שלא. שם זה נקבע במבחנים האלה, ואנשים, הצעירים האלה שבאים לצו הראשון, יש לזה משמעות לעצב את כל הנושא הזה של השירות הצבאי שלך. לא בגרות, הדברים האלה של הצבא. מעניין. אז זה הסוד שלך בעצם. ועוד שאלה שאני רוצה לשאול אותך. אתה מצליח, אני שם לב לזה אצלך, שאתה מצליח להיות מוצא חן גם בעיני ימנים, גם בעיני שמאלנים, גם בעיני הגרעין, גם בעיני התומכים של נילי לצורך הדוגמה, בעיני כולם. ואני שואל אותך שאלה, איך אתה מצליח למצוא חן בעיני שניהם למרות כל המחלוקות הנטושות בין שני הצדדים האלה? כי זה שתי מחנות, אתה שם לב לזה גם. תראה, כשאתה מסיים את מערכת הבחירות, אין מחנות, כולם ביחד. וזה אצלי, איך אומרים, חותמת. אני לא נכנס למלחמות עם אף אחד. אגב, סליחה שאני קוטע אותך, תקן אותי אם אני טועה, יותר תומכים שלך הם מהמחנה של נילי מאשר הגרעין, כי
או שאני טועה. לא, הגרעין זה סקטור בנפרד. גם שם יש לך אנשים, אבל פשוט אני אומר, יש שם משהו שתמכו בי, ואני בקשר עם הרבה אוכלוסייה איכותית בירוחם, שתורמת הרבה לצבא, שעובדת ימים כלילות, איך אומרים, גם המילואימניקים כאן, יש הרבה משפחות מילואים, מדהימים, אנשים מדהימים. אני לא יודע מה ההבדל בין אפיקים לגרעין, אבל... זה אותו דבר, אפיקים זה יותר ותיקים, הם ותיקי ירוחם, ציונות הדתית זה אנשים משפחות שבאו זאת אומרת, סיימו ישיבת ההסדר והתחתנו, לימים התחתנו והקימו את הבתים שלהם כאן, אבל יש כאן אנשים מדהימים ומקסימים, והמרקם הזה שלהם, המרקם הירוחמי זה, הם חלק עצום מירוחם. הם תורמים בחינוך, הם תורמים בנושא הזה של אמרתי צה"ל, משפחות המילואים בכלל, התרומה שלהם שם. ובכל הארץ. ויש כאן, בירוחם, יש כאן משהו שאין אותו בהרבה מקומות בפריפריה. מה? תעבור לאופקים ולנתיבות ולדימונה ולמצפה, יש כאן כמעט 30 רופאים שגרים כאן, בירוחם, והם הציונות הדתית. רופאים שעובדים בסורוקה, מעל 30. מיכאל ביטון גרם לזה. מעל 30 רופאים גרים בירוחם, תבין, זה נתון מדהים. אז אולי נעשה פה בית חולים. והם מתוך הציונות הדתית, וישר כוח להם, באמת. כן. ובעוד תפקידים כמובן. אדריכלים ועורכי דין ומורים ואנשי חינוך, יש להם אנשי חינוך מצוינים. כן. בכל יעקב. כן, בכל בתי הספר, יש גם שנלמדים בשאר בתי הספר כאן, גם במיוחד, גם בדרכה, בכל בתי הספר. הם מלמדים ונותנים את תרומתם בנושא חינוך. אז בעצם מה שאתה אומר... אוכלוסייה מאוד חזקה. וגם, יש לנו גם את החבר'ה מירוחם גם, יש לנו גם חבר'ה כאן טובים, מצוינים, יש לנו כאן צעירים כאן איכותיים, שיכולים גם להשתלב כאן בהנהגה, בתפקידי מפתח. בואו, הירוחמים שלנו זה... כן. כולם ירוחמים, כאן אין מישהו עכשיו שבא לגור כאן שנה ושנתיים, אתה אומר, יאללה, הוא עוד לא ירוחמי. אבל כשהוא גר 10 ו-15 שנה ו-20 שנה, הוא ירוחמי בנפש. כן. הוא מחובר אליך, והוא גר איתך, ואתה רואה אותו כל יום, אם זה בסופר, אם זה במקום העבודה, הוא ירוחמי לכל דבר. אז הסיכום הוא שפשוט אין, מתי שנגמר הבחירות, אין מחנות. אצלי כולם ביחד, חברים, אהובים, אני אוהב את כולם, כאחד, כל הקהילות מכל הסקטורים. אוקיי, טוב, אז השאלה הבאה שלי, זה שאתה, אני אולי גם יודע, שאתה מפלגת אמצע יחסית. תקן אותי. אני רשימה עצמאית, במוניציפלי אני רשימה עצמאית. כן, אבל אתה לא תופס מחנה, לא נילי ולא טל ולא אילן, אתה באמצע כאילו. לא, אני לא נכנס, לכל אחד יש לו את המפלגה שלו, את האנשים שלו, את האג'נדה שלו, אני לא נכנס לזה. ויש את הקטע הזה שכל אחד כאילו, כל אחד נגד השני שם, ואתה סוג של באמצע כזה. לא באמצע, אני לא נכנס למחלוקות, אני נמצא בקואליציה. אתה מרגיש לפעמים שאתה כמו בין הפטיש לסדן? לא, אני לא מתערב בנושא של המחלוקות, אני איש קואליציה, כן. אני צריך להצביע, להיות בוועדות, למלא את חובתי, ליישם את הדברים שחרדתי דגלי עליהם בבחירות, נושא המתנ"ס, תרבות, ועדת הנחות, ועדת מכרזים, בניין ערים, לקדם כאן דברים, פרויקטים, תיירות, שם אני נמצא. אני אוהב להימצאות בעשייה ולהוביל ולהיות חלק מהעשייה. במקום שאני לא יכול להשפיע בו, אני לא שמה. שכוח, תודה על התשובה. השאלה הבאה, אני אשאל אותך ברשותך. למה אנשים לפעמים חושבים שאתה פרווה? שאתה כאילו לא חד, לא כאילו, אתה סוג של כזה... אתה יודע... אתה מבין למה אני מתכוון? כן, לא פרווה בדיוק, אני אגיד לך משהו. בחיים יש לי הרבה פעמים שקשה לי לקבל החלטות כואבות. קשות. סיבה אחת קשות. וואו, אני לא אוהב לעשות רע לאנשים, בין אם זה מקורב וחבר, בין אם זה רחוק. אני לא יכול לפגוע באנשים, יש לי בעיה עם זה. קשה. ככה חונכתי, ככה גדלתי, גם אם מאכזבים אותך בפוליטיקה, גם מישהו, לא יודע, לפעמים אני כועס, זועם, אבל אחרי זה אני... נרגע. זה קרה איתי כמה פעמים. אני לא שומר טינה, אני לא שונא אנשים. נכון. אני אהבת אדם, ככה חונכתי בבית. אני גם רואה את זה. חונכתי ככה. כן, גם עליי אתה לפעמים עצבני, ואז אתה נרגע אחרי זה. זה גם טעויות שלי לפעמים. אבל אני שם לב לזה. מה שאמרת אני שם לב. ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. אתה שמתי לב שיחסית יש לך הרבה תומכים של נילי.
סביבך, גם המשפחה שלך יחסית תומכת בנילי, נכון? כן. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. יכול להיות שנילי לפעמים לוקחת אותך כמובן מאליו בגלל שאתה סוג של מאוד מאוד מחובר אליה מבחינת אותם אנשים, זאת אומרת, המשפחה שלך. לא קשור, יש לי אנשים שברשימה היו לי גם אנשים שתמכו באילן, מספר 2 שלי. כן, אבל הרוב זה נילי. זו אילן, נכון, והמשפחה שלך גם? וחלק מהחברים שלי גם תמכו בטל ואילן, כן, אבל לרוב סיעת צח תמכה בנילי, כן, בבחירות האחרונות. אבל שאלה שלי, האם אתה חושב שיכול להיות שנילי לוקחת אותך קצת יותר כמובן מאליו, למה? כי אם אתה תתנגד לאיזה משהו, אם אתה תתנגד לאיזה משהו, אז תגיד, אז אני אדבר עם המשפחה שלו, אני אדבר עם החברים שלו, והם יאשרו אותו. לא. אני כשאני צריך להגיד משהו, או להשיג משהו, או משהו שלא מאוד צריך לבין, אני יושב איתם, מלבין את הדברים, אני יכול לכעוס, לצעוק. אז נילי לא חושבת את זה. אבל לא, אני אגיד לך משהו, זה לא מובן מאליו, זה לא קשור, מה, זה לא, אני יכול להיות איתה היום, ובבחירות הבאות לא יודע מה יהיה. כן. לא יודע מה יהיה. נכון. אני לא יכול לדעת מה יהיה. היום אנחנו בסדר, מחר לא יודע מה יהיה. נכון. אפשר לדעת, אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד 10 דקות גם. שום דבר לא צפוי, כרגע ממשיכים לעבוד ביחד, עשייה, הכל טוב. אבל אתה יודע, לא יודע מה יכול להיות. אפשר לדעת מה גם. אחלה, מעולה. אני גם יכול ללכת למקום אחר, אתה יודע. נראה לי ג'נן ללכת לא יודע. לאילת. לכנסת, להסתדרות, לא יודע, יש הרבה דברים מבחנים, לא יודע. אתה חושב על זה? יש חלופות, כל מיני. הנה, אמרתי לך, משהו לא רוצה להגיד, זה סוד, אבל... תודה על הסוד, זה עכשיו כולם ידעו. אבל בהצלחה בפוליטיקה, קודם כל. אני מקווה שתישאר פה איתנו, אבל... לא יודע, הכל פתוח. תגיד, רציתי לשאול עכשיו ברשותך את השאלה הבאה. איך היחסים שלך עם אילן אלמקייס? אילן הוא חבר, לא קשור לכלום. אילן הוא חבר. הוא חבר, שנים... וזהו, תשמע, אתם אוכלים הרבה פלאפל ביחד. לא. סתם בצחוק. אתה יודע, אילן, קודם כל לשבת איתו באירועים, ואתה יודע, הוא בן אדם שאוהב לצחוק, הוא חבר, הוא מארח יפה בבית שלו. אמא שלו הייתה מנהלת שלי, וואו. אמא שלו הייתה מנהלת שלך? מנהלת שלי. היא הייתה מנהלת בדואר. כן, מנהלת שלי, כן, ושנים. אז אתה יודע, אז החיבור היה גם חיבור משפחתי כזה, וההורים חברים של ההורים, וזהו, אבל... מה, הוא חבר ילדות שלך? לא, החברות של המשפחתיות, זה דבר שחיבר אותי לאילן עם השנים, לא הפוליטיקה, ממש לא. תגיד, זמן. ועם מיכאל פחימה, איך היחסים שלך? בסדר גמור, מיכאל הוא חבר. חבר טוב. כן. תגיד. יש מחלוקות, יש אכזבות, יש ויכוחים, יש דעות, יש ציפיות, אבל בוא, בטוטל, הפוליטיקה בסופו של דבר עוד שנתיים תסתיים. נכון. וכל אחד לא משנה מה הוא יעשה, אבל חברות צריכה להישאר. אני בן בית, ימשיך להיות בן בית. נקודה. זו הייתה בחירה נכונה לשים אותו מספר 2? לא הבנתי. זו הייתה בחירה נכונה למפלגת צח לשים את מיכאל פחימה מספר 2? כן, רצינו אותו, כן, בוודאי. בהתחלה כן. כן. מה יהיה אחרי זה, אני לא יודע, מה יהיה לאן פניו מועדות, מה התכנונים שלו. הוא עכשיו איתך, לא? הוא כרגע איתנו, אנחנו עובדים ביחד. הם מחוברים ביחד. אז בהתחלה זו הייתה בחירה נכונה. כן. ובאמצע? חד משמעית. היו מחלוקות, אבל הכל בסדר, ניתן לפתור הכל. הבנתי, ובאותה שאלה אני רוצה לשאול, לא, סליחה. אוקיי. אז זו התשובה שלך בעצם. כן, לא יודע מה, אתה יודע, הכל דינמי, בפוליטיקה הכל דינמי, אתה יודע, אנחנו כרגע עובדים ביחד והכל בסדר. בסדר. זהו. שאלה מספר 10. תגיד, איזה תכונות צריך להיות למספר 2 שלך, הבא? איזה תכונות הוא צריך, איזה בן אדם הוא צריך להיות? תראה, אני אומר, לא צריך תכונות. אולי זאת תהיה אישה גם. כן, הייתה לי פעם אישה. זה לא צריך תכונות, צריך להיות ביחד. צריך לגלות אחריות, מסירות, נאמנות. צריך להיות מתואמים בהכל. צריך לתת את הנושא הזה של יד לוחצת יד. אתה איתי, אני איתך, אני איתך, אתה איתי. לא צריך, יש מחלוקות, בעצם מחלוקות צריכות... לא, מחלוקות תמיד יהיה, השאלה אם זה מחלוקות בריאות או מחלוקות רעות. לא בריאות. המחלוקות לפעמים הן בריאות וגם לא בריאות, אבל
צריך להבין שאת סיעת צח אני הקמתי, ואני יושב ראש הסיעה. אני זוכר אותך עוד מכיתה ו'. הקווים שלי ברורים, ואני צריך להוביל את האג'נדה. ומספר 2 שלי או 3, בעזרת השם שייכנס בבחירות הבאות יהיו ייחודים. אני מאמין, הם צריכים להיות בדברים שאני הובלתי, כאילו, המצע שכתבתי אותו, והוא מושרש והוא מוטבע לתושב, אני לא יכול לצאת מהשבלונה הזאת, נקודה. אני לא הולך להתפזר למקומות אחרים, ועל הדברים האלה יכולים להיות מחלוקות ולריב על דברים אחרים שלא קשורים אליי לסיעה. בואו נעשה מה שחרטנו על הדגל, נילחם על הדברים שלנו, ביחד, ולא נתפזר לנושאים שהם לא שלנו, נקודה. ככה צריך להיות. וזהו, אבל... לי יש תחושה שלא תהיה אישה. לא יודע, מה יהיה? בעוד 3 חודשים, 4 חודשים יש כיוונים. מתי הבחירות? יש זמן, עוד 2 וקצת. 2, יש עוד זמן. אבל אתה יודע, בעוד 1 שנה וקצת מתחילים את שנת הבחירות. שנת הבחירות לעולם לא נחשבת בספירה, מסיבה אחת, כי שנת הבחירות שמה כי הוא זה, כולם במה עסוקים במדינת ישראל. שום ראש עיר, תלמד כלל, ושום חבר מועצה לא יתעסק חיים עשייה בשנת הבחירות. במה הוא יתעסק? בקמפיין. קמפיין, זה איתי, זה לא איתי, בוא נשנה את הגישה לזה, בוא נלך לזאת לבית, אף אחד לא יתעסק. וזה מאחורי הקלעים. אף אחד לא יתעסק חיים עשייה, וככל שיתקדם הזמן, יתעסקו יותר אתה יודע, בפתיחת הקמפיין ובקרבות. כן. הבנת? אף אחד לא יתעסק, מי שככה שהוא מתעסק בעשייה, אני לא... בשנת הבחירות. שנת הבחירות שמה כי הוא זה. אתה רואה בממשלה, מה קורה? שנה שלמה במה מתעסקים? בלהביא רכש, מי איתי, מי לא איתי, זה הלך לכאן, חיבורים. ראית, עוד מזמן התחילו כבר חיבורים, סקרים, זה הלך לכאן, זה בא לכאן, זה פרש. זה השם של שמה כי הוא זה, כמו שאמרתי, שנת הבחירות. עוד שאלה, ירוחם במצב טוב היום? יש תנופה. צריך להיות אמיתיים, יש תנופה אדירה. מה התנופה? תשמע, בהשוואה לקדנציה קודמת, עם טל. כן, עם טל, אוקיי. דברים לא נעשו דברים. באמת, בזבוז של 5 שנים סתם. מה לעשות? מה אני לי עשתה? מה אני לי עשתה? לא, אני אומר שינויים בנושא של האגפים. אתה מבין? השפע מקבל חזות אחרת, הניקיון, הכיכרות, העיצוב של השבילים, אתה הולך למקומות אפילו נידחים. אם תראה איפה שדבי גר, המספרה של דבי, נכון? יש שם איזה מובלעת כזאת שאתה יורד לאלי כהן שם, מקום שאין נידח, מי מתקרב לשם? רק עוברים אנשים. ריצוף, מדשאות, ספסלים, תאורה, גם במקומות הנידחים צריך להיכנס ולבנות. והנושא הזה של, אתה יודע, להקים עוד תחנת דלק, שזה דבר מאוד חשוב, להביא עוד בנק, היא הולכת להביא עוד בנק. בנק? עכשיו, הוצאנו כאן פרויקט בכניסה לירוחם, לבנות עוד מתחם חנויות ועוד תחנת דלק, והסופר החדש, מחסני השוק, זה גם היה עם טל, אבל הדיבור הזה. ולמה אף אחד לא הקים אותו? ולא רוצה לדבר על הקאנטרי, בסדר? אני מדבר על דברים שהיו צריכים להיות מזמן בירוחם, והם התעכבו עם השנים. למה? בכל מקום מתוקן, אף אחד לא עושה לנו טובות. צריך להיכנס שיהיה סופר, הבנת? ולא משנה ויקטורי או מחסני השוק או זה, צריך שיש כאן עוד בנקים, עוד קופת חולים, עוד תחנות דלק, הכל. אף אחד לא עושה לנו כאן טובות, ירוחם גודלת. יש כאן תנופת בנייה, באים כאן יש כאן גריה חיובית. כן, אבל אנחנו עדיין 10,000. לא, אנחנו 13,600. וואלה. באו הרבה משפחות מבחוץ, יש כאן משפחות קבע שגרים, זאת אומרת, משרתים בעיר הבה"דים ובחרו לגור בירוחם, שיש להם את האפשרות לגור בבאר שבע ופלח 7 ובלהבים, במיתר, עומר, ובאו לירוחם. ויש כאן זוגות צעירים שלא עזבו את ירוחם, התחתנו ובנו את בתיהם כאן. וירוחם מתפתחת מבחינת תנופת בנייה, ואתה צריך את כל הנושא הזה של בתי כנסת, גנים, סופרים, מגרשי כדורגל, ספורט, משחקים, אתה צריך את כל זה. שכונה לא יכול להתפתח בלי כל מבנה הציבור מסביב. אבל כן, יש כאן תנופה אדירה. אז ירוחם במצב טוב. ירוחם במצב טוב. זו דעתי. לא טוב מאוד אבל. מתפתחת טוב. ויש עוד פרויקטים שאנחנו הולכים להוציא, כן.
יפה, יפה. צריך לטפל קצת בנושא של תעסוקה, מאוד חשוב, לשלב צעירים. הנה, עכשיו היא מביאה נושא של תעסוקה, צריך לשים אותו בסדר עדיפות, כדי שאנשים, פרנסה, כדי שאנשים יגידו, יש לי פרנסה, אני נשאר בירוחם וקונה בית, או קונה שטח ובונה את ביתי כאן. הבנת? התעסוקה יש לזה חלק מאוד חשוב, אבל יש כמה פרויקטים עכשיו שנכנסים בנושא תעסוקה. עם קמ"ג, גם קמ"ג, ישבו כוח אדם, ישבו היום עם ראשת העיר, עם קמ"ג, עם חיל ושב"ס חיל זה טוב. כן, ועוד כמה מקומות. יפה, כוח. יש לי עוד שאלה לשאול אותך, ובאמת שמתי לב ששמעתי את זה 3 פעמים מ3 אנשים שונים, ואני חושב שאם אני שמעתי את זה 3 פעמים, אז יש על זה שם, יש על זה דיבור, בוא נגיד ככה. יש שמועות סביבך שמי שמחליט עבורך זה רק אבא שלך. לא, ממש לא. ממש לא. פעם לא החליט. זה שקר. לא. הייתי תמיד אנשים בסביבה. אז למה אנשים שאתה וישבו, לא, אבא שלי, בחיים כל אבא שלי הגיע לסניף, גם כשהתמודדתי. לא תראו אותו בסניף, לא תראו אותו מסתלם. תשמע, זה 3 אנשים אמרו לי את זה. לא תראו אותו בא למועצה, לא תראו אותו בא למליאות. נכון. הקמפיין שלי הוא ברור. גם לי זה היה מוזר. אתה רואה אותו בסניף, בא, מתערב, מדבר, יש כלום. הוא בא, מביא את הקולות של המשפחה. מאוד חשוב לו שאנחנו נגיד את זה, אבל לא, אין קשר. זה סתם שמועות. תמיד מי שהייתי מסביבי, התקנתי, שיתפתי עם זה את הראש המטה, את מספר 2, 3, 4. אני בקשר עם כל האנשים עד היום. כן. ומעדכן, ומדבר, ומתייעץ. לא לבד, אני מקבל את ההחלטות. עד היום. וזה הפלוס שלי, שאני מתייעץ גם עם האנשים שבחרו בי, לא רק שהיו במטה. גם עם אנשים בוחרים, בגלל שהם בוחרים פוטנציאליים שלי שנים, אני מתייעץ איתם על דברים ואני משתף אותם. וזה? אז זה סתם שקר בקיצור. אין קשר בכלל. סתם... יכול להביע דעה, זה זכותו. סתם שמועות, כל אבא ידאג לבן שלו, אמנם, כן, אבל... אולי במטה אף פעם משהו לא בא לסניף אף פעם. אז סתם אנשים מדמיינים. בא. אז הם סתם מדמיינים. בא לאיזה כנס שלי, לא, מהבית. הם סתם מדמיינים, בקיצור. כן. תגיד, שאלה מספר 12. בחיים הפוליטיים חווית בגידה? כן, הרבה. הרבה? יש אכזבות מאנשים שאתה הולך איתם כברת דרך, ואתה עושה בשבילם, ואתה יודע, המושג הזה של חברות, נאמנות, המושגים האלה של חברות, נאמנות והכרת הטוב, זה דברים שצריכים ללכת עם האדם עד סוף ימי חייו, ולא משנה, זה לא רק בפוליטיקה, בכל מקום. ומאכזב, אבל אתה יודע, אתה לומד, זה שיעור, בחיים זה הכל שיעור. שיעור ומבחן, שיעור ומבחן. אתה סולח להם? חלק לא. חלק לא, כי אתה מתאכזב. כי אתה עושה בשביל... והם לא התנצלו גם. אתה יודע, בספר משלי רשום, יש משפט שאומר בספר משלי, תקשיב, המשיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. מה זה אומר? אני עושה לבן אדם טוב. נכון. הוא לא חייב להחזיר לי, כן? הוא לא חייב להחזיר לך בטוב, אבל אל תחזיר לי ברע. והוא מחזיר לך ברע. הוא מחזיר לך ברע. הבנת? זה הפסוקים, במיוחד בספר משלי, שם תובנות עם מלא ואבא לי. אתה לומד אותם, ואתה... כל הכבוד. ואתה צריך ליישם אותם. ואני מיישם הרבה דברים. אז יש בגידות. אבל אני חושב כן, שאתה מינורי, לא הרבה. בדרך כלל יש לי הרבה אנשים שבאים איתי, כברת דרך ארוכה ונאמנים, יש בודדים שאתה מתאכזב מהם. ואתה עושה בשבילם, אכזבה קשה. זהו. כואב. אבל בסדר, אין מה לעשות. מדלגים, ממשיכים, הם בדרכם. נכון. אתה לא מחויב להם, ובא להתראות, זה פרק שאתה מדפדף, זה דף שאתה מדפדף אותו מהמחברת, הלאה. שאלה הבאה ברשותך. איזה מספר? 13. כן, אנחנו כבר מעל חצי. רציתי לשאול אותך שאלה. אתה בן אדם שאני מכיר אותך, אתה מכבד נשים. ואתה, ממה שאני זוכר, אתה עשית חילקת 40, לא זוכר, שי, לאם חד-הוריות. אני זוכר את זה. נשים חד-הוריות, נשים מחלימות מסרטן. כן, שכוייך. כן. אז רציתי לשאול אותך שאלה, בתור אחד שמכבד נשים וכל הדברים האלה. זה לא נשים, זה נשים מחלימות מסרטן, זה קבוצת נשים. ואם חד-הוריות גם נתת להם. אתה סיפרת לי. זה היה בחנוכה, מזמן. כן. בחנוכה אני לוקח נושאים מסוימים. רופאים, משפחות חד-הוריות. כל פעם נישה אחרת. כן. חיילים לוחמים, מחלימות מסרטן, כל שנה יש נושא. יש לך כבוד גדול לנשים. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם אני מחזיר אותך אחורה בזמן, איזה 2.5 אחורה,
אתה עדיין מחליט להביא את אייל גולן, למרות כל הרעש הזה שהיה פה, ואתה יודע שהיה פה רעש, ואני שואל אותך ברצינות כאילו. אייל גולן? כן. אתה זוכר שהיה הרבה רעש על זה. תראה, הבאנו אותו, את ההצלחה, הוא זמר לאומי, בית המשפט לא הרשיע אותו, אני לא שופט, כן. לדון, אני לא דן אנשים, הוא לא הורשע, לא הוגש כתב אישום, וזהו, אבל אתה יודע... אתה לא רואה בזה דבר פסול. אני לא רואה בזה, אני הרבה אוהבים את אייל, הוא זמר באמת בחסד עליון. וזהו, אני לא יכול להיכנס לנושא הזה, אבל... אז אתה לא מתנצל. זה החלטות לא רק שלי, זה החלטות של כל הצוות, של ראשת העיר, שלי. היא גם לקחה חלק. כן, אבל לא צריך להצטער, אייל גולן היה כאן, נתן הופעה, נתן שואו, זהו, נגמר. לא נביא אותו בגלל העלויות, לא בגלל זה, אם הייתי יכול להביא אותו, בוא, זה לא... תגיד, ויש לי שאלה. ממש לא, הוא נתן כאן הופעה מהממת. פגז, כן. ומה שהיה לו בזה, זה בית המשפט צריך להחליט, בית המשפט לא הרשיע אותו. מבחינתך זה בסדר. והתיקים נסגרו, ואני מחכה להרשעה, אני לא רואה, נגמר, זהו. תגיד, ויש לי שאלה, אתה ראית שזה עשה רעש וזה עשה הד, מה היה כזה נורא להביא במקום את אייל גולן, את דודו אהרון או את... דודו אהרון היה כאן בירוחם. לא דווקא דודו אהרון, סתם, עומר אדם. הבאנו את עומר אדם, לא רוצה להופיע ברשויות. למה? הוא אמר שאני לא מופיע ברשויות. אם הייתי לי אפשרות להביא אותו, הייתי מביא אותו. תגיד, בן צור לפני 2.5 היה גם מפורסם? לא, רק עכשיו מפורסם. רק עכשיו הוא בשיא שלו, בגלל אהבת השם. לא, יש לו הרבה לעיתים. זמר ענק, יש לו לעיתים מדהימים, והוא זמר חזק, עכשיו הוא עושה מנורה. בן צור זה בן צור, בוא. נכון. ואנחנו בוחנים להביא אותו. כן, אבל השאלה שלי היא כאילו, יכלת להביא מישהו אחר, זמר ברמה גבוהה, לאו דווקא דודו אהרון, כן, אין לי זמרים, משה קפה, לא יודע איזה זמרים להביא. הבאנו אותו לירוחם, הבאנו את ליאור נרקיס לא פעם ולא פעמיים ולא 3. נו. את פרטס יהיה כאן 4 פעמים. פרטס, אוקיי. 4 פעמים הוא היה כאן. אוקיי, אז נהיה משעמם כבר, אתה אומר. וקובי פרץ היה כאן 4-5 פעמים. וזהבה בן, ושרית חדד, וססון שאול הבאנו אותו שנה שעברה, ונועה קירל. בוא, אתה צריך גם לשנות, לגוון. כל שנה אתה לא יכול להביא את אותם זמרים, מה גם שהם צריכים גם להוציא אלבום. ועדן בזקן הייתה כאן פעמיים. גם שעמם, כאילו. ועכשיו אנחנו מביאים השנה את איתי לוי, שהיה כאן גם פעמיים 3, הנה פעם רביעית שהוא מגיע לירוחם. כן. ואתה צריך אומנים שגם מרעננים את השירים שלהם, ואת האלבומים. והם נשארים, אתה יודע, בשיא. דודו אהרון, הוא זמר טוב, אבל אתה יודע, הוא לא יכול להביא. היום קל בסדר גודל של 3,000 איש באצטדיון, כמו שעשינו לפני 10 שנים. כן. שהוא היה בשיא. ועשינו מופע באצטדיון כרטיסים, והיה מלא. היום לא, הוא לא יכול למנות אצטדיונים. מה לעשות? אבל יש אומנים, כן, עומר אדם, הלוואי והם יכולים להביא אותו. אבל העלויות שלו לא שהן יקרות. גם אייל גולן לא זול. כן, ומחירת כרטיסים, והוא לא רוצה להופיע ברשויות, עומר אדם, וחבל. אז שורה תחתונה, אם אני מחזיר אותך אחורה בזמן, אתה מביא אותו שוב. אתה תומך להביא אותו שוב לפחות. אפשר להביא אותו, זהו, הבאנו אותו פעם אחת. אני לא בעד להביא זמר עוד פעם ופעמיים, זהו. לא, אבל אם אני מחזיר אותך אחורה, 2 אחורה כאילו בזמן. כן. זה לא היה טעות. לא, זה לא, אני חושב שהוא זמר טוב, הוא זמר לאומי, לצד כל השמועות. העננה והשמועות. אני גם אוהב אותו. את המוזיקה שלו. לא את האופי שלו בתור בן אדם. אנשים אוהבים את השירים שלו, והנה עכשיו מירוחם יש לו את המופעים, עכשיו בגולד, כל מופע, 30-40 מירוחם קנו כרטיסים. בנגלות. כן, כן. והולכים לכל המופעים. גם אחי אושרי קונה הרבה כרטיסים שלו. וכולם הולכים למופעים שלו. אז מה? נכון. והם נוסעים עד קיסריה. כן. יפה, יפה. טוב, אז שאלה מספר 14. אתה אומנם מזרחי מוגדר, נכון? אבל יותר נכון שאתה צפון אפריקאי. מזרחי זה תימני ועיראקי, כל הדברים. אבל אתה נחשב מזרחי. אני רוצה לשאול אותך שאלה. בחיים הפוליטיים שלך, הרגשת פעם איזשהו קיפוח על זה שאתה מזרחי, וכאילו בחיים הפוליטיים שלך, אתה יודע, כי בינינו... לא. בכלל לא? הרבה חברים שלי הם אשכנזים. הבנת? אפילו גם ראשי ערים. טוב. הבנת שאני... הם גם שים לב, הם תמיד בטופ. ואני אוהב אותם, והם חברים, והם וואו, מדהימים, ואני מחובר לכולם. אני אף פעם לא הסתכלתי על הנושא הזה של לאום, דת, באמת שלא. אנשים הסתכלו עליך אבל? לא. אז אין קיפוח?
אתה יודע, יש כמה ראשי ערים שהם אשכנזים, כן? כן. ולא משנה איזה מפלגה הם, כן? והם חברים שלי ברמה האישית, ואני בשבילם, סליחה על הצניעות, כן? אבל אני בשבילם עולם ומלואו. כן. והם לא מזרחיסטים, כמו ראש עיריית גבעתיים. והם לא הרגשת שהם קצת מעליך, כאילו לא שהם מעליך חס וחלילה, כאילו שהם חושבים שהם מעליך. תקשיב, ראש עיריית גבעתיים, רן קוניק, כן? זה אחד החברים הכי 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 יקרים לי ושאני אוהב אותו. הוא גם בשבילי כמו אח גדול. כשאני בא אליו לגבעתיים, הוא מפנה את הכל, איזה רוח הוא עושה לי. הוא אומר לי, דני, אתה עולם ומלואו בשבילי. והוא מפנה לי באמת כמה שעות לסיור, לרוח, לבבי, להכל. רגע, אתה מכיר את כל... ועוד כמה כאלה, שהם גם ראשי ערים וגם מנכ"לים וחברים שלי ברמה האישית, ולא מסתכלים על מזרחים ולאום ומטה, אז נקרא דוגמה, כן, בוא, אני מחובר לכולם, זה לא... אבל אתה חושב שזה קיים? לא, אצלי זה לא קיים. אצלך לא, אבל בכללי זה קיים? לא ראיתי את זה, אני לא נתקל בזה. אולי, אתה יודע, בארצי, וזה, כשדודי אמסלם מדבר על האשכנזים וככה ועל העולים, וראיתי אותו בכמה נאומים שלו, אבל כל אחד לוקח את זה לאן שהוא רוצה, זה לא... תגיד, יש לי שאלה שצצה לי עכשיו, לא רשמתי אותה, אבל... אתה מכיר את כל הראשי הערים האלה, זה ראש עיריית גבעתיים, שאני בעצמי, תגיד לי במפה איפה זה גבעתיים, אני לא בטוח שאני יודע. איך אתה מכיר אותם, וכאילו, כי אתה מכיר אותם כי אתה רוצה ללמוד מהם? לא. אז איך אתה מכיר גם המפלגה, הייתי בליכוד. אז ככה מכירים? וגם בעבודה, ואתה מכיר בכנסים, באירועים, ימי עיון, בביקורים, באים לכאן, אתה הולך לשם, מתחבר, מכיר. ואגב, יש גם ראשי ערים גם שאנשי צבא. שהם היו בצבא גם, דרך הצבא הכרתי אותם. כמו ראש מועצת מזכרת בתיה, גבי גאון, היה כאן מפקד בה"ד 1. ראש עיריית נהריה, שהוא חבר טוב שלי, מפקד כאן ביסלח, אלוף משנה, רונן מרלי בנהריה. כן. ויש כמה ראשי ערים שגם מהצבא הכרתי אותם, הם ראשי ערים. אז אתה מכיר בכל דרך, לאו דווקא... כן, אתה מכיר באמת הרבה אנשים. ואני לא יודע איך... גבעתיים, לא הייתי בחיים בגבעתיים. שתגיד לי ראש עיריית צפת, אני לא מכיר אותו, אתה מבין? ראש עיריית עכו, אני לא מכיר אותו. אבל יש ראש עיר בקצרין שלילי מכירה אותו. נכון, אני מכירה, כן. ראש עיריית אשדוד, יחי לסרי, הוא חבר טוב שלי. כי הם ליכודניקים. אז ככה זה... אני מכיר אותו לפני שהיה ראש עיר, כשהיה רופא עוד את לסרי, בלובי דרומי שהקמנו, את בני ביטון. הוא חבר. בני ביטון זה כמו... בני ביטון אח גדול. דימונה. כן, אתה מבין? אותו אני מצפה שתכיר אגב. שנים, אנחנו חברים עוד כשהוא היה, איך אומרים, כשהוא היה חבר מועצה, והפסיד פעמיים, 3 פעמים במערכת הבחירות, אני הייתי איתו צמוד שם. גם בהפסדים, הייתי צמוד אליו. הוא חזק שם. כן, בני אחלה. אז מכירים שנים. יפה. שאלה מספר 15, שהיא קצת, אני לוקח אותך לעולם אחר עכשיו, קצת תכף נחזור לפוליטיקה. מי לדעתך השם העיקרי של המחדל ב7 באוקטובר? זו שאלה שאני רוצה לשאול כל פוליטיקאי. וואו, תקשיב, 7 לאוקטובר... אתה פוליטיקאי, אני שואל אותך. תראה, כל מערכת הביטחון, זה הצבא, חלק של קצינים בכירים שכשלו במודיעין, המוסד, שב"כ. כולם. הקיבוצים גם אשמים, אתה יודע? למה? קיבוצים, אני חושב ככה, קיבוץ שהוא על הגדר, כן? והם לא חשבו על 150 בכיתת כוננות שעם נשקים ועם מחסן תחמושת ועם בחגים שהם צריכים, אתה יודע, להיות מוכנים. לא יודע, צריך להיות כיתת כוננות בכל קיבוץ שהיא של הקיבוץ. נשק. שהם מיומנים והבתים שלהם גם צריך להיות נשק בכל בית, במיוחד שאתה על הגבול, והדבר הזה הכתובת הייתה על הקיר. נכון. זה התחיל מפיגועים שנכנסו, ומרחפנים, ומעפיפונים, ומכל מיני, ומהקסאבים. משתדרגו לרחפנים. כן. ופלישה זה עניין של זמן. אתה יודע מה לא הבנתי? כאילו, למה הצבא שם ליד הגבול את בסיס זיקים, את בסיס ניצנים, את אוגדת עזה, שכולם שם, אתה יודע, רובם שם לא לוחמים, ואת בסיס פיקוד העורף שם, ליד אופקים. למה הוא שם את הבסיסים האלה שם? אם היה בסיס ביסלח שהם לוחמים שם על הגבול, האימונים שלהם היו שם, או בה"ד 1, או צוקי עובדה לחלופין, הנדסה, ושם בבסיסים האלה כל שבת שמים כוננות, של אחד הגדודים, כן, מלא. כן. זה היה אחרת. אז היו חיילים בכוננות ולוחמים.
אבל נכנסו לבסיסים שהיו שם תומכי לחימה. לא, היו מעטים לוחמים. כן. אז הם פלשו עליהם כל דכפין להיכנס לכל מקום. לא יודע איך הבסיסים של... תשמע, הם באו ביום שבת גם, אל תשכח, אנשים חוזרים הביתה. בביסלח כל שבת יש כאן גדוד אחד שנשאר מלא, עם המג"ד, סמג"ד. כל שבת? כל שבת. או 17, או 906, או 450. תארך החטיבה הייתה שם יושבת ליד כיסופים, זה דוגמה. כן. אז אתה אומר גדוד אחד בקולות מוכן, כולם לוחמים של צנחנים, גולני, גבעתי, כבר עם נשקים. אבל איפה כאלה נכנסו לזיקים? ניצנים? בסיס פיקוד העורף? מה, הם כבשו מלא מקומות. כולם שם תומכי לחימה, בוא. ג'ובניק. והטרגדיה הייתה, לא רוצה להגיד את תומכי לחימה, הוא גם יש לו משמעות, אבל לצערי הם לא היו מוכשרים להילחם. אז אתה אומר, תמיד בגבול צריך לשים את החזקים, בגבולות. בחטיבות צריך... ולא באמצע. חי"ר, ושם לבדוק את כל הנושא הזה של... זה טעות של המדינה, של הצבא. שטח אימונים, כן, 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 כן. המיקום של הבסיסים, לפי דעתי, חשבתי עליו מזמן שהוא לא נכון. שנים שזה פוקוס שלי. אני רק רוצה לשאול עוד שאלה בנושא הזה. אתה אמרת שהקיבוצים אשמים, נכון? אז אני שואל אותך שאלה. זה יותר נכון להגיד שהמדינה אשמה, שהיא לא דאגה להם. קודם כל תקימו כיתות כוננות שלכם, וזה. הקיבוץ עצמו על דעת עצמו, זה המדינה צריכה לעשות. אם כל בית היה עם נשק, הרבה דברים היו נדעים. נכון, אבל לא היה את האישורים האלה, עכשיו בן גביר עושה את זה. עכשיו בן גביר עושה את זה. למה? כי ברגע שבאים פולשים לבתים, ויודעים שאנשים שפולשים, אנשים בלי אמצעים, בלי נשק. ברגע שיש לך נשק, אתה אומר, זהו, תמיד נפשו עם פלישתים, אני מתגונן, מגיע למשפחה שלי, אני מקצועי, עשיתי מטווחים, יאללה, מצליף. שום בית לא שם עם נשק. אבל המדינה לא עשתה את זה. אתה מבין? היא הקשתה על אנשים. וכל בסיס, וכל קיבוץ צריך להיות מגודר, ועם, לא יודע, כוח הפעלה, ולא יודע, משהו לא הובן לי בנושא של המיגון שם והביטחון שם, לא. המדינה הקשתה עליהם. עכשיו בן גביר עושה תיקון, ועכשיו בן גביר עושה את הדברים האלה. ב-2023 זה לא היה לדעתי. זהו. אתה יודע איזה קשה היה להוציא נשק? זהו. אז הבנתי, זה כמה אשמים בקיצור. כמה אשמים, צבא לא היה איראני גם, שנו. צערי. שנו, כן. פעם היינו הצבא החזק בעולם. ככה אמרו עלינו. קיצור. לגמרי. יהיה ועדת חקירה ויגלו את הכל, בואו נראה מתי זה יהיה. הם לא רוצים. לא יודע, אולי זה יהיה פעם. ויגלו. עוד 20 שנה. טוב, שאלה מספר 16. כמה שאלות יש? יש לך עוד 4, לא הרבה. אוקיי, נו. איך אתה מצליח להתאפק כמעט שלא להגיב ברשתות החברתיות? אני לא אוהב את זה. כל המועצה שמה. אתה בקושי שמה. תמיד. עוד פעם חונכתי מהבית, לא להכפיש, לא להלבין אנשים ברבים, לא לגדף. בפייסבוק, באינסטגרם, בכלל בכל המדיה, תראו אותי רק מברך. מעלה אירועים, מברך, נותן לייקים ליום הולדת, לאירוע הזה, זאת עשתה חתונה, מעלה את זה, מפרגן לה, רק פרגונים ודברים טובים. המדיה, הדבר הזה יכול להרוס, איך אומרים, עולמות באנשים, וזה יכול לעשות עוול לבן אדם כשאתה מעלה ומכפיש עולה. למה? לא צריך. לא, לאו דווקא להכפיש, אתה יודע, גם אני אומר... גם ביקורת, שאתה נותן ביקורת על מישהי או מישהו או משהו, לא, היא לא צריכה להיות במדיה לפי דעתי. היא לא צריכה להיות במדיה. אבל זה היום המציאות, אתה יודע, 2026, אנשים במדיה. אני לא שם, אני לא יכול לגדף אנשים ולעלות וללכלך, אני לא שם. טוב, קבל את התשובה שלך. שאלה מספר 17. כשאתה, כמעט שאלה חופפת למה ששאלתי אותך עכשיו. כשאתה רואה את השנאה ואת ההשתלחויות אחד בשני בפייסבוק, זה לא גורם לך צער? ועוד שאלה, איך עוצרים את זה גם? תראה, זה בדיוק כמעט אותו דבר. אנשים לא מבינים, ירוחם מאז ומתמיד, שנים, היא הייתה מקום חמים. ירוחם זה משפחה. כן. אתה מבין? ואנשים האלה עכשיו שכל אחד רב עם השני ומשתלח ומכפיש גם אתה רואה עכשיו מה קורה פה, זה השיא. מגדף, עם הרבנים. איפה אתה נפגש אחרי זה עם האנשים האלה? ברחוב. מתי אתה, לא רק ברחוב, באירועים, או חס וחלילה באבלות, אתה מבין? כן. אתה פוגש את האנשים האלה שם, לצערי. ואז הפיוס בעצם מגיע מאירועים ומאבלות. שם אתה מתפייס עם אותו בן אדם.
ככה אתה לא תדבר איתו על הדברים האלה, אתה לא תדבר איתו עוד 30-40 שנה. אבל חבל, ירוחם זה מקום חמים, צריך לוותר לפעמים על הלשון, על הפה, על ההתנהלות. אני אומר תמיד, צריך לספור עד 10, לפני שאתה פולט משהו. לספור עד 10. למה אמרו לי עד 100? לא, לספור עד 10, ספור עד 10 בלב. חוץ מרימון כמובן, זה 3 שניות. כן. אבל לספור עד 10, ותגיד, אם אני צריך כן להגיד את זה, לפלוט את זה, או לתת את המתח הזה, או להגיד לא, אני לוקח את זה בחזרה ומתאפק. אבל אנשים, אתה יודע, קלים, איך אומרים, בלשונם, והמקלדת אצלם זה... צ'יק צ'ק. וואו. כן. לגמרי. אז זה גורם לך צער. אז איך עוצרים את זה? לספור עד 10. לא, לוותר. לוותר, עכשיו לדעת המשחק זה לוותר ולוותר ולהבליג ולאהוב ולחבק וחבל, באמת חבל. נכון. טוב, אני מקווה שזה ישתפר מתישהו. כן. שאלה מספר 18. אתה יחסית פעיל מאוד בקואליציה וכל הדברים האלה, אתה יודע הכל. ובכל זאת אני רוצה לשאול אותך ביקורת, למרות שאמרת שהכל בהתפתחות והכל בזה. מה לדעתך הנושא שלא מקבל מספיק תשומת לב בירוחם? חייב להיות משהו אחד שלא מייחסים לו יותר מדי חשיבות. נושא אחד. אני אומר... שהוא לא מקבל מספיק. נושא אחד. כן. אני חושב, הנושא אמרתי התעסוקה, צריך לשים את זה בסדר עדיפויות, זה מאוד חשוב. וזה לא מקבל מספיק תשומת לב? לא צריך להכניס שם, להביא כל מיני ירידי תעסוקה לכאן ולשלב צעירים כאן ולהכניס אותם לנושא הזה של לימודים עם מלגות, לשלב אותם בהנהגה כאן, ליצור עוד פעם הנושא הזה של שדה הרחפנים, יכול להכניס מקומות עבודה הרבה כאן, לבנות כאן כמו שאמרתי את מחסני השוק, את הקאנטרי, זה גם, אתה יודע, זה גם מקומות עבודה. וזה, זה נושא שמאוד צריך לשים אותו בסדר עדיפויות. תעסוקה. עוד פעם, יש כל מיני פרויקטים ותוכניות, והם מתחילים לצאת לפועל, ונקווה שהם יתפסו תאוצה במשך, בשנה הזו. אחלה, מצוין, טוב לדעת. שאלה מספר 19, לפני האחרונה. איך גורמים לצעירים להישאר בירוחם ולא לעזוב אותה? אז אמרתי. צעיר שהולך ללמוד? לא. כן? אוקיי. תן לו את כל הכלים, זה מלגות, עושה פרח, מלגות, תן לו את כל המעטפת קודם כל. 2, כמו שאמרתי, מקום עבודה. 3, זה הנושא הזה של שילוב, אמרתי שילוב של צעירים בהנהגה גם. יש צעירים. צריך לשלב הרבה. יש צעירים. יש כאן המון, כל ירוחם מלאה במוסדות, ושם צריך להביא את הירוחם משם לקדמת הבמה. וזהו, ברגע שצעיר או צעירה שיש להם עבודה, קודם כל הם נשארים בירוחם. הם יקנו כאן בית, לא יעזור. הרי מי זה מי שאין לו עבודה והוא מובטל. לא, מי שמחפש בזול גם. יש כאלה שלא רוצים לעבוד במפעלים של חוטבי עצים ושואה ומים, הם רוצים משכורות גבוהות וגדולות ולהתפתח. מי שיש לו את זה עובד יכול לעבוד גם בפריפריה, מחוץ לירוחם, ולחזור כאן ולהמשיך לגור. ומי שאין לו את זה, אז הוא נאלץ לעזוב את ירוחם וחבל. אז צריך להשאיר אותם, לתת להם את כל הכלים, כן להישאר בירוחם. בין אם זה סטודנט או צעיר שמחפש עבודה ולהתאים לו את העבודה המתאימה לו כדי שהוא יישאר כאן. כמובן, בהתאם ליכולות שלו, לנתונים שלו, וזהו. אני אישית אגב חושב שזה לא כזה חשוב. אגב, הייתי שולח עכשיו 30 חבר'ה ללמוד הוראה, נותן להם מלגות, חסרים הרבה מורים. חסרות הרבה גננות ומורים, כן? 30-40 עכשיו שולח אותם ללמוד הוראה. מפה כאילו. מכאן, כן. אבל בהתחייבות שהם יעבדו בירוחם. וברור, חסרים מורים בבית הספר. כל בתי הספר חסרים מורים. חסרים. וגננות, תכשיר. גננות ומורים, לעשות קורסים והכשרות. שנה, שנתיים, תוך כדי. כבר בתואר, שמתחיל תואר ראשון, בשנה השנייה אתה כבר יכול להיכנס לזה. לבית ספר, מטעם משרד החינוך. ובשנה השלישית כבר לקבל את תעודת הוראה ולקבל שכר גבוה. אגב, השכר גבוה של המורים, של הגננות וחבל. זה דוגמה לעוד, לא דיברתי על הייטק, בוא. הייטק אין לנו כאן אופציות, אבל יש הכשרות ותארים שירוחם, במיוחד מדינת ישראל וירוחם זקוקים להם.
מה זאת אומרת אין אופציות בהייטק? כאילו היה לנו פה פעם הייטק וזה, גם יש לנו עכשיו הייטק. אין אופציות, זה מצומצם, ההייטק כאן הוא מאוד מצומצם, זה לא עכשיו, אתה יודע. טוב, תשמע, עכשיו יש בינה מלאכותית. יש לך בבאר שבע עכשיו את כל הנושא של הייטק וכל 8200 שהם מקימים עכשיו בבאר שבע שם, של הצבא, שם צריך את המוחות של כל הסייבר, כל סיסטם, כל הסייבר שם, ואינטל בקריית גת, שמעסיק שם הרבה מהנדסים והנדסאים ומוחות. אז אין לנו כאן את האופציות כאן, אין לנו כאן מפעלים בסדר גודל כזה או בסיסים שזקוקים לכל המוחות האלה, אבל צריך להכשיר דברים אחרים, כמו שאמרתי, גננות, סייעות. כן, זאת אומרת הנושא של רחפנים גם, שיתפוס תאוצה, יקלטו כאן המון עובדים, המון, משכורות גבוהות. כן, תשמע, זה מאוד... ושם אתה יכול לשלב צעירים. שם אתה יכול לשלב צעירים. אגב, אני לא כזה חשוב שישארו פה צעירים, כי לדעתי בסוף כאילו באים אנשים, או גם לפה באים צעירים, תמיד זה סוג של הטבע. לא, באים, נשארים. אנשים כאן לפעמים אוהבים את הפסטורליות כאן, ולא את הרעש, ולא תל אביב, ולא את הזיהום. כאן ירוחם זה מקום עם אוויר טוב, אווירה טובה, משפחתית, פסטורלית, יש כאן חינוך טוב, יש כאן חינוך בלתי פורמלי טוב. יש כאן, איך אומרים, אווירה טובה, יש כאן תיירות ברמה, זהו. זה מה שחשוב תכלס. תיירות ברמה? מה זאת אומרת תיירות ברמה? אני אומר, יש כאן הרבה דברים טובים. איזה תיירות? אגב, יש כאן אוצרות טבע שאין בשום מקום. איזה? הנושא הזה של... אירוס ירוחם? אירוס ירוחם, המכתש, האגם, הנושא של חלמוניות, הצפרות, כל הדברים האלה זה תיירות, בוא. כן, אבל אתה לא יכול להשוות את זה לאילת, לדוגמה. לא אמרתי עכשיו, לא מחפש מלונות, עכשיו 5 כוכבים קלאב הוטל. יש כאן תיירות כאן, זה משהו, אנשים לפעמים אוהבים את המדבר, אתה מבין? כן. הנושא של האגם, יש כאן אנשים שיורדים כל יום לאגם. כל יום? כל יום. לדוג ולשבת עם החכה. מה יש לדוג? יש שם רק חמנונים. והרבה אנשים, תראה מירוחם, יורדים לאגם. כל יום או כל יום. יש שם ברבורים גם, אבל... לשבת שם באווירה וליהנות מהתיירות כאן. יפה, יפה. טוב, אחלה סיבות, תכלס. שאלה אחרונה. נילי יחסית חדשה פה בפוליטיקה, והיא הרגישה כאילו ביטחון לרוץ, לרשות, היא לא חיכתה, היא תוך שנה, שנתיים נראה לי שהיא צברה ניסיון, ישר רצה. אני חושב שגם טל אוחנה יחסית עשתה את זה. אתה יחסית נורא ותיק. יש לך יותר ניסיון. לא חשבת לרוץ בעצמך? לרשות. זאת אומרת, להתמודד לראש העיר. חשבתי לרוץ לפני קדנציה. לא אז לכל, סליחה, לפני קדנציות. אבל ריבוי המועמדים, אתה יודע, יש לך ריבוי מועמדים. כמה מועמדים יש לך? 3? כל מערכת בחירות יש לך 3-4 מועמדים. זה קצת, כי עוד פעם, הסקטור שלי, נכון, וקהל הבוחרים שאני רוצה להביא, הוא מתחלק ל2-3 מועמדים. וכל אחד תופס את הראש, אני רוצה להיות ראש עיר, ואני רוצה להיות... כמו עכשיו. ואני רוצה להיות ראש עיר, ובוא איתי, ותבוא איתי, ולי יש יותר ממך, ולך יש יותר ממני, ואני מזכר עם 7 מנדטים, כל אחד עם הפנטזיות שלו. נכון, כמו עכשיו אגב, כמו עכשיו. כן, אז להיות ראש עיר, כרגע זה לא התחנה שאני רואה בעתיד. איפה אתה רואה בעתיד? עוד פעם יש לי כיוונים, אמרתי לך כיוונים אחרים. אני ממשיך עם המוניציפלי, זה לא קשור. תעשייה הציבורית שלי אני ממשיך. אני אפתח את המפלגה, להוסיף אנשים, להוסיף שחקנים חדשים, להרענן את השורות. סיעת צריך הולכת להביא בעזרת השם מפץ של מנדטים עם הרענון והחידוש והחיבורים שצריך לעשות. חושב שיהיה לך 3? יהיו הפתעות, אני לא יכול לדבר, אתה תראה את ההפתעות שיהיו, אבל הכיוונים שלי גם מעבר לפוליטיקה היישובית, המקומית, למקומות אחרים. בזמן, במקום, בעיתוי הנכון. סבלנות. סבלנות מילת מפתח. כן. סגור, דני. תודה רבה. יש עוד שאלה שהיית רוצה שאני אשאל אותך? זהו, שאלת את כל השאלות. מספיק, לא יותר מדי. שבעזרת השם, שירוחם, תגלה, איך אומרים? אהבת חינם. בגרות, קודם כל בגרות שכל אחד יהיה בוגר בפליטות שלו, בהתנהגות שלו, בהתנהלות שלו.
שתהיה כאן אחדות, שתהיה כאן אהבה, שכל אחד יגיד מילה טובה לשני, וזה סוד ההצלחה של ירוחם. ירוחם זה מקום חמים, משפחתי, הבתים כאן, כל בית כאן פתוח, השכן שלו, לך תראה במקומות אחרים, אף אחד לא יודע מי גר מולו. ויש לנו כאן משהו שהוא, שמאחד כאן, זה החיבור, האווירה, המשפחתיות, שאין את זה בשום מקום אחר. כן, שיהיה בשורות טובות. תודה. יש עכשיו את המלחמה עם איראן, מקווה שיסתיים לגמרי. כן, בעזרת השם. טוב, תודה רבה דני. שוב פעם תודה.